אז איך ניצור אובייקט חדש במערכת? אז קודם כל, מה זה אובייקט? אובייקט מכיל בתוכו תצוגות, אוקיי? הוא התצוגה הראשית שלנו, שבה יש את כל התצוגות. לצורך העניין, כל אלו האובייקטים שלנו, ואלו התצוגות. מה שיש מתחת לכל אובייקט כאן, זה התצוגה, אוקיי? יופי. עכשיו אחרי שהבנו, אנחנו רוצים להוסיף אובייקט חדש, לצורך העניין, מסוג מוצרים. אנחנו רוצים ליצור כאן את כל המוצרים שיש לנו, אוקיי? אז איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נלך להגדרות וניהול, אובייקטים. קודם כל אפשר לראות כאן, כל מה שיש כאן זה כל האובייקטים שיש לנו כאן. אנחנו נוסיף כאן אובייקט חדש, ניתן שם יחיד מוצר, מוצרים ברבים, נבחר אייקון מתאים, ניצור את האובייקט. אפשר לראות כבר שנוצר לנו האובייקט החדש, כאן וכאן. עכשיו, בברירת מחדל, אני רוצה שתראו איך זה נראה. עריכת אובייקט ושדות. כשאנחנו פותחים אובייקט חדש, זה הברירת מחדל, זה כל מה שכבר יש. אנחנו עכשיו נרצה להוסיף דברים חדשים. למשל, בואו נוסיף את המוצרים. אנחנו בסופו של דבר רוצים שיהיה לנו כאן מוצרים. אז בואו ניצור אותם. ניצור שדה חדש. נקרא לו מוצרים. ניתן שם באנגלית. פרודקט. מסוג בחירה, כי אנחנו רוצים כמה מוצרים כדי שנוכל לבחור את כל המוצרים שלנו. ניצור. לאחר מכן ניתן אפשרויות למוצרים שלנו. למשל, סתם בשביל הדוגמה, מוצר 1, מוצר 2, מוצר 3. נסגור. עכשיו כשנלך למוצרים, אנחנו נרצה למשל לראות את העמודות שיש לנו. יש לנו גם של מוצרים. נרצה למשל, כשנרצה להוסיף רשומה חדשה, אז נוכל לראות, כאן כרגע אין מוצר כי לא בחרנו, אנחנו יכולים לתת שם, להגדיר, אוקיי? לבחור את המוצרים שיש לנו. סליחה, לא במשימות. מוצרים, נוסיף את מוצרים. אוקיי, נוכל לראות את זה כאן. ונוכל לתת שם. לכל ליד חדש שנוסיף, נוכל לבחור את המוצרים שנרצה. אוקיי, נוכל לשים אפילו כאן בהתחלה את כל המוצרים. נוכל להוסיף גם שדה של מחיר ולתת איך שנרצה לסדר את זה. בסדר?